לכולם, כאן השרה מירי רגב, בסוכת המציל. באנו להתארח כאן היום בחוף ראשון לציון, יחד עם האולפן הנייד שלנו. אז מי שעושה לי שם שלום, אני מזמינה אתכם לאולפן. אני רק אומרת לכם שכאן מסוכת המציל, אני רואה הרבה מאוד קולות צפים. חברים, יותר מדי קולות צפים, וזה מדאיג אותי. תלכו למקום שהכל בטוח ואתם בטוחים, תמיד לימין. אנחנו לא רוצים קולות צפים, רק בימין הקול שלכם בטוח. תמשיכו ליהנות בקיץ, אתם ההורים, השורדים האמיתיים של חודש אוגוסט, שבעזרת השם נעשה ונצליח. אני מזמינה אתכם לאולפן שלי.